תמיד סיפרו על דודה רחל הציירת הגדולה. סבא שלי סיפר על תערוכות, על ציורים, על מכירות, אבל כל פעם שניסינו לברר, התברר לנו שאף אחד לא זוכר ולא יודע דבר על הציירת רחל מרקוס שליט. כמו כל ילדי הניצולים, היינו כל הזמן מטילים ספק ככה באמיתות הדברים, או בפיאור הדברים, או ליצור אווירה של יותר מה שהיה באמת. ביקור מקרי ביד ושם ותמונה אחת על הקיר הובילו לסיפור של דודה רחל. אמרתי, רגע, רגע, משהו, הציור מדבר אליי, ופה אני ניגש, וממש קיבלתי הלם, אמרתי, הנה, ציור שלה, ואבא שלי דיבר אמת. רחל מרקוס שליט זכתה להצלחה מקצועית בברלין ובפריז, ומעט מיצירותיה נשתמרו. אם תסתכלו על הציור הזה, זה ציור יהודי. בתוך פריז המודרנית והתוססת, רחל שליט מתמקדת בתרבות שלה, חוזרת לשורשים שלה. רחל נשלחה ב-1942 מפריס לאושוויץ, שם נרצחה. סבי שחיפש אחריה ואחר יצירותיה בתום המלחמה נפטר לפני שנה, ולא זכה לראות את הזיכרונות שנותרו ממנה, אבל בסיפור הזה יש בכל זאת נחמה. היא לא נעלמה. זכר ממנה יש, והוא נמצא והוא תולה, ואנשים רואים אותה דרך הציורים שלה. סיפור דומה קרה גם לגליה רגב, ששמעה בילדותה על דוד אייזיק פדר, צייר פריזאי מפורסם שנרצח באושוויץ. היא לא ידעה עליו הרבה עד ליום בו קראה על תערוכת ציורים של אמנים יהודים שפעלו לפני המלחמה. צלצלתי לשאול אם יש צייר בשם אדולף אייזיק פדר אשר מוצג בתערוכה, ואמרו לי כן. ופשוט רצנו לשם. כאן החל המסע של גליה בעקבות הדוד האבוד. האיש הזה הותיר אחריו, לא ילדים, אבל ילדי רוחו, המון ציורים, מאות ציורים, מסתובבים בכל העולם. וכשאתה רואה את זה על הקירות, כשאתה רואה את זה תלוי, האיש חוזר לחיים. שלום לכם.